לאחר שחזרתי מנסיעה של פתח תקווה, הוד השרון וחזרה 29 קילומטר, נשאר קו אחד אחרון של סימון הבטריה. חזרתי הביתה, ודבר ראשון אני ממלא את הבטריה. זה אורך כ-4 שעות למילוי מלא. לפני כן דאגתי לשתות הרבה, זאת הכוס השנייה. חשוב מאוד לשתות. בפעם הבאה אני חושב שאני גם אמרח על עצמי קרם שיזוף. קיבלתי צבע ברגליים וגם בידיים וגם בפנים. השלב הבא, רחצה עם הראש הגדול הזה והאמבטיה הגדולה הזאת. ממש כיף. זה חצי, אתם יודעים מה.